דוגסי עם כדור הקרן הזה, שני הבלמים, גם גרסיה, גם טיבי, ברחבה של גורש, עם קולאוטים, עם ייני, עם האתר, עם רדי, והנה בא הכדור של דוגסי, דוגסי מתארסה! 2-0! הקפטן, עם הנגיחה, אחרי ההגברה של כדור הקרן של דוגסי, ייני פוגש את הכדור הזה מצוין! אוקיי, מוסה, לפרננדז, יופי של עקב לופס טאקה פרננדז, אין אף אחד של רמת השרון בתוך הרבה של סכנין ולעכשיו, אבל עשה בן שבת יעשה גול עשה בן שבת, אכן עושה גול 4-0, ממש על סף הדקה ה-90 רמת השרון חוגגת שער בכורה עונה לעשה בן שבת מקבל את הכדור, הטיה פעם אחת קנדיל יוצא מהשאר מפספס, זה נכנס. בא לו התאבון. קטן הולך לכדור קצר עכשיו לכן עזרה. עזרה מעלה את זה טוב. הנה עוד אחד! לא יאומן השני של דקל קנן. איזו נגיחה מדהימה. הבחור הזה הוא איש גדול, אבל איזו מהירות בגיחה אל הכדור. 2-0, דקה 34, איזה כדור מרים לו עזרה, איזה כדור נהדר לראש, בוא תראה איזה. זנברג. נכנס פנימה, זנברג נותן למנגה ברגל ימין, הכדור הזה ברשת! הפועל רמת גן חיכתה 64 דקות, עד שהיא כובשת כאן בנתניה, מסירה של מיכאל זנברג. לדוד מנגה, מעביר לרגל ימין, החלשה שלו להזכירכם, ושולח כדור מדוד לשער של צנמו. לא רוצה דור מיפה. עובר את רואי לוי. עדיין מיפה. לא, מכניס את הכדור למרכז. עטר! זה ברשת! יופי של גול של אלי. בדקה 54 הנה תראו את הביצוע המדויק הזה של האתר. טוב, אז קודם כל מינה גדולה טובה ללוגסי שמאתר את האתר ורוטב. קודם זה היה כיוון מטרה כשהוא עבר את מישאלו והוא ניסה לסובב את הכדור, זה לא הלך לו, אבל עכשיו כשהוא עומד שקט, כשהוא עומד רגוע ואף אחד לא מפריע לו, ולוגסי הוא מניח לו כדור כמו שחקן גדול, מה שנשאר לו לסובב את הכדור לפינה החוקה.